באנו לפארק, אבל הפארק נעול, אז התיישבנו לנו בכניסה, ואנחנו אוכלים לנו פיתה עם פלאפל, נכון בנות? ו? מחכים שיפתחו לנו את הפארק, נכון? עד שיפתחו את הפארק, מה אוכלים? בינה וחומוס. וואו. הנה את הארוחה. שקדי אוהב את האוכל הזה? כן? טעים לך? אני רוצה בלי גבינה. למה? זה טוב לגבינה. אני אוכל. טעים. מה את אומרת? זה מפחיד שם למעלה? תגידי משהו לוידאו. דני עוזר. אוי, באמת. מה? שלום. איפה אנחנו? את אוהבת שקדי? כיף? תסתכלי למצלמה רגע. אליי, תסתכלי. תסתכלי אליי. יפה מאוד.